בתוכו לא היה מספיק בשביל לייצר כלים, לפחות לא את אותם כלים ברי קיימא שראינו בשיעור אחד לפני כן. אבל ההתרגשות הייתה גדולה, וחפירה גדולה שנערכה שם הרחיבה בעצם את המדרון אל תוך הסלע עצמו, ותוך כדי זה שהשטח הלך וגדל, הוא באמת הרבה מאוד כלים והרבה מאוד עצמות של בעלי חיים אחרים. תוך כדי ההתרגשות הגדולה הזאת, בעיקר בשביל לחפש את שאר השלד של אותה גולגולת, נתגלה בסך הכל, במרחק לא גדול מהאתר הזה שאתם רואים פה, נתגלתה שן בודדה אחת. וכבר היה ברור שמדובר, כבר זה היה הרמז הראשון, שמדובר בעוד הומיניד, הרבה יותר דמוי אדם, הרבה יותר עדין, הרבה יותר מזכיר את האדם המודרני, שנמצא לא רחוק, באותה שכבה, אבל לא רחוק מפה, וכמובן שמיד התהפכו היוצרות. עד היום אנחנו לא יודעים בדיוק את הסינריו לאשורו, אבל קרוב לוודאי שאותו אוסטרלופיתקוס בויזיאי, שהיה צמחוני, ואם אפשר אפילו לייחס לו מידה די מרובה של טמטום, כמו אוכל עשב או אוכל ירק אחר, הוא כנראה היה הקורבן של הומיניד אחר, ונוכחותו על מה שנקרא רצפת המגורים הזאת כנראה דומה לנוכחותם של הרבה מאוד יצורים אחרים שנמצאו שם, שנצודו או שנגררו או שנפלו למלכודות או דברים כאלה. ובכן, זה איפה שאנחנו עומדים היום מבחינת האינטרפטציה של כלים ושל נוכחות אוסטרלופיתקוס בויזיאי יחד איתם. אבל לא זה עיקר הלקח של מה שאנחנו הולכים לראות היום, כי מה שאני רוצה זה להכיר לכם באמת יצור מופלא, יצור כמובן שהלך זקוף כבר, הוא ירש את זה הרבה זמן לפני כן, הוא הלך זקוף, לא נפח המוח התפתח אצלו, אלא בעצם כל קיומו היה מותנה בעצם בהתפתחותה של מערכת לעיסה מאוד מאוד מיומנת. ראשית כל, הזכרתי כבר את הקרבולת הגדולה, הזכרתי את העובדה שעצמות הלחיים בולטות מאוד קדימה, הוא קידם את עצמות הלחיים לממדים או לדרגה הגדולה ביותר, מבין כל אלה שדיברנו עליהם עד עכשיו. אנחנו רואים גם שהעיניים שלו, ארובות העיניים הן בעצם נוטות באלכסון הצידה, ומקנים לפנים את מה שמטאפורית נקרא המראה העצוב. אני לא בטוח שהוא היה עצוב אי פעם, אבל המדרון הזה של ארובות העיניים מקנה לו את מה שקרוי בלשוננו המראה העצוב. כמובן שאנחנו רואים כל השיניים הם כמובן על אותו מישור, כמו ההומינידים באופן כללי. והדבר האחרון שאני רוצה להסב את תשומת לבכם אליו זה הגובה העצום של מה שנקרא הענף העולה של הלסת. יש לזה כמובן שם באנטומיה, לכל דבר יש שם, לדבר הזה אנחנו קוראים הרמוס של הלסת, הענף הזקוף של הלסת. הדברים האלה, כל הדברים האלה הם בעלי משמעות גדולה מאוד. מה שכן אני רוצה להדגיש זה שאין לו את הפילרים האנטריוריים, את אותן עמודות עצם שראינו ביצורים לפני כן. אני גם הדגשתי את העובדה שאין לו את השקערורית הקטנה, ולו שריד של השקערורית הקטנה הזאת שראינו אצל אוסטרלופיתקוס רובוסטוס. אבל מה שכן אפשר לראות זה שוב פעם שכל האזור שמתחת לפתח האף, כל האזור עצמו, שקוע ויוצר טופוגרפיה של מה שנקרא מרזב. במבט מהצד, זה פרט אחר, במבט מהצד אפשר לראות יפה מאוד כיצד עצמות הלחיים באמת התקדמו הרבה מעבר לרמת פתחי ארובות העיניים.
הרבה מעבר לפתחי הערובות העיניים, ולדבר הזה מבחינה ביומכנית יש לזה משמעות עצומה, בגלל שברגע שהעצם הזאת מתקדמת כל כך קדימה, היא בעצם מפסידה את התלות שלה בחלקו הצדדי של המצח. זה מה שקורה אצלנו. עצם הלחיים אצלנו בעצם תלויה על החלק הצדדי של המצח. כאן ההתקדמות היא כל כך גדולה שהוא בעצם מפסיד את התלייה הזאת או את התמיכה הזאת מהמצח. והדברים האלה נחזור ונדבר שוב בהמשך. ואתם רואים כאן יפה מאוד שעצמות הלחיים, לא כמו שאצלנו, הם הפכו להיות למבנים דמויי מצחייה. מאוד מוזר, גם מימין וגם משמאל, הבליטה הכל כך קדמית מקנה להם איזה מין צורה של מצחייה. ואנחנו נראה את זה מיד בצורה הסכמטית. זה הדבר שמאוד מאוד, בצורה הסכמטית ביותר, מאוד מזכיר את עצמות הלחיים של אוסטרלופיתקוס בויזיאי. מה בדיוק הדבר? ממה זה נובע? כל הדברים האלה נדבר עליהם בהמשך. ובכן, בצורה האידיאלית כל הדברים האלה כאן מופיעים. בעיקר אני רוצה להסב את תשומת לבכם לנטייה האלכסונית הזאת של ערובות העיניים למרזב השקוע הזה משני צידי הפנים היותר לטרליים, ואנחנו לא רואים כאן את הפילרים האנטריוריים. ואני מבקש שתשימו לב, יש לנו כאן חריר קטן, ולא להתבלבל עם מה שנקרא השקערורית, שהיא צריכה להיות יותר למטה. החריר הקטן הזה זה חריר בשביל כלי דם ועצבים, וכל אחד מאיתנו יש לו את זה גם כן. אנחנו מדברים על משהו שחסר פה, אותה שקערורית שהכרנו אצל אוסטרלופיתקוס רובוסטוס. המפה הטופוגרפית מדגישה באמת את צורת המצחיות מצד ימין ומצד שמאל, שעצמות הלחיים באמת מסתדרות על פיהן. ובכן, אנחנו מדברים על מה שנקרא נאטקרקר, כן? על מפצח אגוזים. אנחנו לא יודעים עד היום, אנחנו יודעים שהוא היה צמחוני, אבל עד היום אנחנו לא יודעים מה בעצם הוא אכל. אבל מה שהוא אכל, הוא עשה את זה בצורה מאוד מאוד יסודית. ורק להדגים לכם נקודה אחת. השריר הזה שכל אחד מאיתנו, זו גולגולת של אדם מודרני, השריר הזה שאצל כל אחד מאיתנו קיים, הוא זה שכמובן מתחבר ללסת דרך חור שנמצא כאן מעבר לקשת העול. הוא מתחבר אל הלסת, והוא זה שבהתכווצותו מרים את הלסת בצורה די מסיבית, מרים אותה תוך כדי התחת השיניים התחתונות בשיניים העליונות. השריר הזה, אתם שמים לב, אצלנו, כפי שכבר רמזתי בשיעורים הקודמים, אצלנו הוא לא מגיע, הוא גם צנוע כי מערכת הלעיסה צנועה, והוא לא מגיע לקו האמצע של הגולגולת, בגלל שגם לנו יש את נפח המוח העצום. שני הדברים האלה מביאים לכך ששני שרירי הטמפורליס, ככה אנחנו קוראים להם, שרירי הצדע, הם בעצם מופרדים ולא נוגעים האחד בשני לאורך קו האמצע של הגולגולת. אם נסתכל על הגולגולת מלמעלה, גולגולת של אדם מודרני, אם נסתכל עליה מלמעלה, אנחנו נראה את הפתחים האלה, הם הפתחים שהשריר בעצם עובר דרכם בדרך אל הלסת שחסרה פה. ואנחנו יכולים לראות שאצלנו, אצל כל אחד מאיתנו, אנחנו יכולים לראות שבעצם הפתחים האלה הם צנועים למדי. ראשית כל, משום שהשריר צנוע, ודבר שני, אנחנו יודעים שנפח המוח שלנו הוא מאוד מאוד גדול, לכן אנחנו יכולים לראות שהרוחב המינימלי של הגולגולת מהווה בערך 90% מהרוחב המקסימלי של הגולגולת. זה דבר שבווריאציות כאלה או אחרות מצוי אצל כל אחד מאיתנו. אבל אם נלך לאותה תמונה אצל אוסטרלופיתקוס בויזיאי,
שימו לב מה שאנחנו רואים. אנחנו רואים פתחים עצומים, אנחנו רואים שהרוחב המינימלי של קופסת המוח מהווה רק שליש, 30% מהרוחב המקסימלי של הגולגולת עצמה. ובכן, הדבר הזה מאפשר לנו להעריך, כמובן אין אפשרות לעשות ניסיונות, אבל מאפשר לנו להעריך את ההבדלים בגודל של מערכת הלעיסה בין האדם לבין אוסטרלופיתקוס בויזיאי. ואם כל אחד מאיתנו יכול להפעיל, יש מכשיר מסוים ששמים בין השיניים ומבקשים מהסטודנט, במקרה שלנו, מבקשים ממנו להפעיל לחץ ככל שהוא יכול על המכשיר הזה, אנחנו יכולים למדוד, במיוחד אצל הגברים בינינו, אנחנו יכולים להגיע עד כדי 100 קילומטר, סליחה, עד כדי 100 קילו. אם אנחנו לוקחים אוכלוסיות שהן מאוד מאוד מיומנות, למשל האסקימוסים, גם כן בין הסחרים שביניהם, שמים את המכשיר הזה בתוך פיהם, הם יכולים להפעיל עד כמעט 300 קילו של לחץ. על פי החישובים האלה, כלומר, יחס הגודל של הפורמן הזה, של החור הזה, הוא אינדיקציה כללית לגודלו של השריר ולגודלה של מערכת הלעיסה, אנחנו מעיזים להעריך שכאן, אצל אוסטרלופיתקוס בויזיאי, אם הוא היה סוגר את הפה, וכדאי מהר להוציא את האצבע החוצה, אם הוא היה סוגר את הפה על המכשיר הזה, הוא היה מפעיל כמעט טון של לחץ. ככה שמדובר כאן באמת ביצור מאוד מאוד מופלא. אני אומר שוב פעם, אנחנו לא יודעים מה בדיוק הם אכלו. אולי הם אכלו פקעות, אולי הם אכלו שורשים. יש כאלה שאפילו טוענים שעץ הדומים, שתלמידי הצעירים לא יודעים אפילו במה מדובר, עץ הדומים, השזף, שבצעירותנו היינו אוכלים אותו, כמובן רק את הפירות, וכולנו, בין אלה שזוכרים את החוויה הזאת, כולנו זוכרים את הגרעין הכל כך קשה של הדום. יש כאלה שטוענים, והדומים הם עץ שהיה קיים גם בסוונות של אפריקה אז, יש כאלה שטוענים שבעצם הוא גרס את הדומים על הגלעינים שבהם, אכל אותם כך. כך או כך, אין ספק שמדובר ביצור שמערכת הלעיסה שלו מאוד מאוד מיומנת. יש לנו כבר הרבה מאוד דוגמאות, כולם ממזרח אפריקה, וחלק גדול מהדוגמאות האלה נמצאו על ידי משפחת ליקי המפורסמת. היצורים האלה הם מופלאים, כפי שכבר רמזתי קודם, בעיניי ובעיני הרבה מאוד אנשים, הרבה יותר מופלאים מאלה שהתפתחו במקביל סיפור האבולוציה שלנו, אנחנו נחזור על זה בשיעורים הבאים. הרבה יותר מופלאים, הרבה יותר אקזוטיים, הרבה יותר מיוחדים. יש לנו הרבה פרטים. כשאני מדבר על הרבה, מדובר על אולי 20 פרטים, חלקם שמורים יותר, חלקם פחות. אנחנו יודעים כבר די יפה את מה שנקרא ה-sexual dimorphism, כלומר השונות בין זכרים לנקבות. יש לנו את הנקבות, במקרה הזה אני שמתי כאן ראי בשביל להראות את הגולגולת כולה. אתם יכולים לראות, ותכף תיווכחו לדעת, שההבדלים, הבדלי הגודל בין הזכרים לנקבות הוא גדול. יחד עם זה, אנחנו יכולים לראות, ההבדל הוא גדול בגודל, אבל בצורה, במה שנקרא המורפולוגיה, הם דומים מאוד, הזכרים והנקבות. גם פה יש לנו את עצמות הלחיים שבאמת נשלחות קדימה. אנחנו רואים כאן את צורת המצחייה המיוחדת, אנחנו רואים את העיניים המלוכסנות, אבל שימו לב, זו תופעה שאנחנו מכירים אותה מעולם החי בהרבה מאוד דוגמאות, אז שמים לב שלנקבות, הנקבות הצנועות בגודל גופן, הרבה יותר מאשר הזכרים, אין להם בעצם את הקרסטה הסגיטלית, כלומר אין להם את הקרבולת הזאת. פשוט מערכת הלעיסה שלהם היא קצת פחות מפותחת, מאחר וכמויות המזון, כיצור קצת יותר קטן, כמויות המזון שהם צריכים, במיוחד מזון צמחי לא מזין, שהם צריכים לאבד, הם
הכמויות הן הרבה פחות מאשר אצל הזכרים. וזאת הסיבה, השרירים מגיעים כמעט עד לקו האמצע, אבל עדיין אין צורך בפיתוחה של הקרבולת המיוחדת הזאת. פשוט מבחינה פרופורציונית יש להם את שטח הפנים המספיק. אתם יכולים לראות, זה זכר, זאת נקבה, אפשר לראות יפה מאוד, אתם רואים שיש לנו כאן את הקרבולת, אנחנו יכולים לראות כאן את חסרונה של הקרבולת, ובניגוד, כבר ציינתי, הקרבולות האלה מאפיינות הרבה מאוד בעלי חיים, ואם יש לכם כלבים אפשר למשש ולהרגיש את הקרבולת הזאת גם אצל רוב הכלבים שיש לנו, אצל הרבה מאוד יצורים כולל גורילות וצ'ימפנזים. אבל ההבדל המאוד מאוד מהותי זה שאם אנחנו בוחנים את שיא גובהה של הקרבולת, אנחנו רואים שהוא ממוקם הרבה הרבה יותר קדימה. גם כן חלק מאוריינטציה מאוד מאוד ספציאלית של סיבי השריר הזה. כי ככל שמניפת השריר הזאת יותר קדמית, והקרסטה הזאת היא עדות לכך, אנחנו יודעים שהכיוון הוורטיקלי של הסיבים עושה את השריר להרבה הרבה יותר אפקטיבי. כל הדברים האלה כמובן חוברים יחד למה שאמרתי עד כה. ותמונה אחרת מקדימה. בסרינגטי, מי שהולך לבקר בטנזניה והולך לבקר את אתר אולדובאי, מה שנקרא אולדובאי גורג', מוצב היום הפסל הזה, חצי שחזור, כלומר יש לנו את הגולגולת כפי שהיא נתגלתה באמת מצד אחד, ובחצי השני יש לנו את השחזור של היצור הזה. וצבעו אנחנו כמובן לא יודעים, ואנחנו לא יודעים גם את כסות השיער שלו. אנחנו יכולים לראות, שימו לב, במבט מהצד, ואם הצילום היה עוד יותר מהצד, ממש לא היינו רואים דבר מהפנים. כל הפנים, או מרכז הפנים והאף, הכל היה בעצם שקוע ביחס לעצמות הלחיים הבולדות האלה. אולי יש לנו כאן, כן, אתם רואים את הצילום הזה, שהוא יותר מהצד. הצילום הזה הוא מאוד, קרוב מאוד למציאות, על פי כל מה שאנחנו מבינים. ואנחנו יכולים לראות כאן, דרך אגב, להתרשם, זו באמת הקשת הזאת שדיברנו עליה, וזה גובהה של הלסת. גובה, פשוט דבר שפשוט אי אפשר לעלות, כמעט אי אפשר לעלות על הדעת. ויש לדבר הזה יתרונות גדולים. יש לנו שוב פעם את הציורים של מטרניס, אותו צייר, אותו אומן של National Geographic, שבעצם מאחד את כל האינפורמציה שאנחנו מספקים לו, גם האינפורמציה האנטומית על היצורים עצמם, וגם האינפורמציה על עולם הצומח ועולם החי שסובב אותם. ואנחנו רואים נקבות וזכרים וצעירים, ובגלל, שוב פעם, בגלל השונות הגדולה שבין הזכרים לבין הנקבות, גם פה קרוב לוודאי מדובר באיזה זכר דומיננטי שמקפץ לו כאן כמובן, והרמון של נקבות סביבו. פשוט הצעה לא מחייבת, אם כי מבוססת למדי על פי הכלל הזה של הבחנה ששמנו לב בעולם החי כולו, כאשר יש הבדלים גדולים בין זכרים לנקבות, זה הארגון הסוציאלי. ואני רוצה להסב את תשומת לבכם, כמובן, הכל סוואנה, אזור שהיה די לוהט. אני רוצה להסב את תשומת לבכם, הוא מחזיק משהו ביד, אבל כלים אין לנו. אין כלים. והקורלציה היא בסך הכל די משכנעת. כל פעם שאנחנו מוצאים גולגלות או שרידים של אוסטרלופיתקוס בויזיאי לבד, אין כלים שם. אם אנחנו מוצאים שרידיו של היצור שנקרא הומו, בקו המקביל שמגיע עד אלינו, אנחנו רואים שיש כלים. אם אנחנו מוצאים את שניהם ביחד, כמו שבמקרה של אולדובאי גורג',
יש שם כלים, וכנראה לא בויזיאי, לא אוסטרלופיתקוס בויזיאי, אחראי לייצורם. ואחרי ההיכרות הזאת של כל מיני האוסטרלופיתקים המגושמים, אוסטרלופיתקוס אפריקנוס להזכירכם, אוסטרלופיתקוס רובוסטוס ואוסטרלופיתקוס בויזיאי, ננסה על קצה המזלג, ננסה להבין מה המשמעות הביומכנית של כל מה שראינו פה. מה בעצם קורה שם? מה עומד מאחורי אותן מכונות מסתוריות, שהרי כבר אמרתי כמה וכמה פעמים, אנחנו נוקטים באסטרטגיה שנקראת reversed engineering. כלומר, אנחנו לא המהנדסים, אנחנו נותנים לנו מכונה מסוימת, מסתורית, ואנחנו מנסים לפענח מה בעצם עומד מאחוריה, מה כוונת המהנדס. במקרה הזה, כמובן, המהנדס זו הברירה הטבעית. ובכן, כאשר אנחנו מסתכלים על מערכת הלעיסה שלנו או של הרבה יצורים אחרים, אנחנו יכולים לראות בעצם בצורה הפשוטה ביותר, אנחנו רואים בעצם מנוף מהסוג השלישי, מפצח אגוזים, זו דוגמה. ואנחנו רואים כאן את האגוז העקשן הזה, וכמובן שאת המנוף הזה אפשר לייעל אותו, אפשר להפעיל יותר ויותר כוח בשתי דרכים. דרך אחת זה להרחיק כמובן את האצבעות הלוחצות על המנוף הזה, להרחיק אותם, שימו לב, מפה, רחוק ככל שניתן מנקודת המשען של הלסת. ברור שככל שאנחנו מרחיקים את הכוח, המנוף הופך להיות יותר יעיל ויותר מופעל דרכו הרבה יותר כוח. האפשרות האחרת היא כמובן לקחת את השיניים במרכאות, שאוחזות כאן את הגרעין הזה, ולדחוק אותם אחורה ככל שניתן. ככל שנדחוק אותם יותר ויותר אחורה, כמובן המנוף הזה הופך להיות יותר יעיל ורב כוח יותר. וכמובן הקומבינציה של שתי התנועות האנטגוניסטיות האלה היא כמובן מביאה את השיא, וזה בדיוק מה שאנחנו רואים אצל האוסטרלופיתקים המגושמים. מצד אחד הם מקדמים את עצמות הלחיים, עצמות הלחיים הם כמובן האזור, את השרירים אין לנו, אבל זה האזור שהשרירים, שרירי הלעיסה שמקרבים את הלסת התחתונה אל העליונה, מרחיקים את השרירים האלה ככל שניתן יותר ויותר, והדבר נעשה בהדרגה ונעשה יותר ויותר בצורה מרשימה. והדבר השני זה דחיקתה של קשת השיניים ככל שניתן יותר ויותר אחורה. ובכן, שני הדברים האלה הם הדברים האחראים לטופוגרפיה המיוחדת של הפנים של אוסטרלופיתקוס בויזיאי. הם אלה שעושים לנו את פני הצלחת שדיברנו עליהם. כי מצד אחד האזור הפריפרי מתרחק קדימה, ומצד שני כל האזור המרכזי נדחק יותר ויותר אחורה. ואת הדברים האלה ניתן גם למדוד וגם להראות בצורה מטרית, ואנחנו נראה את זה בהמשך. ובכן, שימו לב שבצורה המאוד מאוד סכמטית והמאוד פשוטה הזאת, אנחנו מקבלים באמת לסתות מאוד פשוטות. אלה, דרך אגב, אלה לסתות שמזכירות יותר את הטורפים. הלסתות שלנו והלסתות של אוסטרלופיתקוס בויזיאי הם הדברים האלה. יש לנו את הענף העולה של הלסת, וכאשר אנחנו סוגרים את הלסת ומתיחים אותה באמצעות השרירים, מתיחים אותה כנגד הלסת העליונה, אנחנו רואים, קודם כל אנחנו רואים קונטקט מיידי של כל השיניים בבת אחת. זה דבר מאוד מאוד חשוב. לעומת השיניים אצל הטורף, שהקונטקט מתחיל מאחור ולאט לאט בהדרגה
הולך ונסגר ככל שהלסתות הולכות ונלחצות האחת אל השנייה. ובכן, זה דבר אחד. וברור, ברור לנו שברגע שהדבר הזה הולך וגדל, הולך וגדל, כמו שראינו אצל סי ההתפתחות, אצל אוסטרלופיתקוס בויזיאי, ברור לנו שאז יש לנו קונטקט עם, מיידי של כל השיניים בבת אחת. ולא רק זאת, אלא בגלל שהענף העולה הזה הוא מאוד ארוך, חלק מתנועת הסגירה מתורגם גם למה שנקרא שחיקה קדימה ואחורה, כי ברגע שהשיניים האלה ילכו ויתנגשו עם השיניים העליונות, לא רק שהן נסגרות, אלא הן גם נשחקות האחת כנגד השנייה קדימה. במילים אחרות, השיניים התחתונות מחליקות גם קדימה תוך כדי סגירה, והדבר הזה כמובן משולב במערכת לעיסה שגם לועסת מצד לצד, וכל הדברים האלה הופכים את מערכת הלעיסה של בויזיאי, ובהדרגה פחות ופחות אצל אבות אבותיו, למערכת לעיסה מאוד מאוד מיומנת. ובכן, אנחנו רואים, כפי שאמרתי, עדות להתקדמות הזאת אנחנו רואים אצל אוסטרלופיתקוס אפריקנוס מיודענו מהשיעורים הקודמים, ויותר אנחנו רואים את ההתקדמות של השרירים, סליחה, של השרירים, אבל אנחנו מסיקים את זה מהתקדמותם של עצמות הלחיים. ואם אנחנו מנסים לראות מה בעצם הסיכום של כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, וכן שימו לב, יש לנו כאן רצף מופלא. הרצף הזה הוא רצף שמתחיל עם אוסטרלופיתקוס אפרנסיס, האב הקדום המשותף לנו ולאוסטרלופיתקים המגושמים. הוא מפגין את הפנים המאוד מאוד פשוטות. ובכן, התמונה הזאת היא מעבודת הדוקטורט שלי. בזמנו, כשאני כתבתי אותה, עוד לא הייתה לנו גולגולת של אוסטרלופיתקוס אפרנסיס, והשתמשתי בגולגולת של צ'ימפנזי. על פי כל הסימנים שאז ראינו, ואני הראיתי לכם את זה באחד השיעורים הראשונים, הצ'ימפנזי מאוד מתאים להיות מודל מאוד מאוד ג'נרלי, מודל מאוד פרימיטיבי. היום אנחנו יודעים, אפשר כאן במקום הצ'ימפנזי לשים את אוסטרלופיתקוס אפרנסיס. עם אותה שקערורית גדולה מאוד שאנחנו קראנו לה הפוסה הניבית, לאחר מכן אנחנו רואים אצל אוסטרלופיתקוס אפריקנוס, אנחנו רואים כיצד עצמות הלחיים מתחילות להתקדם קדימה, ואותה פוסה, ברגע שיש לנו התקדמות של עצמות הלחיים, אותה פוסה רחבה וגדולה הולכת ובעצם הופכת להיות לתלם, שגם אותו הכרתי לכם. הכל תוצר של אותה התקדמות. לאחר מכן אנחנו רואים שאפילו התלם הזה הולך ומצטמצם, הולך ומצטמצם ככל שמתקדמת המיומנות של הענף, ואנחנו מגיעים לאוסטרלופיתקוס רובוסטוס, שהשקערורית הקטנה הזאת היא בסך הכל שריד קטנטן של מה שהיה פה, שזה עצמו שריד קטנטן של מה שהיה פה. וזה באמת הרצף, רצף מופלא. וכאשר אנחנו מגיעים לאוסטרלופיתקוס בויזיאי, אנחנו רואים שהשקערורית הזאת איננה בכלל. עצמות הלחיים התקדמו כל כך קדימה, שבעצם לא הותירו שריד מאותה שקערורית. אנחנו רואים גם את צורתן המיוחדת, צורת המצחייה, שמיד נחזור אליה. ואמרתי שאפשר לתאר את הדברים האלה, את כל אותן תנועות שאני מדבר עליהן, אפשר לתאר גם בצורה מטרית. אנחנו יכולים לראות למשל, ולצערי יש לנו כאן את הצ'ימפנזי, אבל אצל אוסטרלופיתקוס אפריקנוס, אם ניקח את אורכה הכללי של הלסת ביחס לפנים, אנחנו יכולים לראות שאחוז נכבד, רוב רובה של הלסת, בולט מעבר לרמת הפנים.
אצל הצ'ימפנזי זה אפילו יותר, אני חושב 67. אצל אוסטרלופיתקוס רובוסטוס אנחנו רואים 45, וכאשר אנחנו מגיעים באמת למיומן מכל, אנחנו רואים 43% של אורך הלסת, כלומר פחות מחציה הוא בעצם דחוק אחורה. יש אפשרות אפילו יותר מועילה, זה לשלב את שני הדברים ביחד, למדוד מצד אחד את התקדמות עצמות הלחיים מצד אחד ודחיקת קשת השיניים מצד שני, והדבר הזה מביא למה שנקרא האינדקס החפיפה. ואני לא רוצה להטריח אתכם ביותר מדי פרטים, אבל אתם יכולים לראות שאצל הצ'ימפנזי אינדקס החפיפה, כלומר החפיפה שבין קשת השיניים לבין אורך הזרוע של השריר, בסך הכל זה רק 15%. במילים אחרות, מנוף מאוד לא יעיל, או מאוד פשוט ומאוד פרימיטיבי. כשאנחנו מגיעים לאוסטרלופיתקוס אפריקנוס, אנחנו רואים שזה גדל בצורה משמעותית ל-31. אצל אוסטרלופיתקוס רובוסטוס אנחנו רואים 44, וכאן אנחנו רואים כמעט 50% של חפיפה, ככה שהדברים האלה הם באמת מאוד מאוד משכנעים. מטריקה, זה מה שהיום רוצים כולם. ואז כמובן נשאלת השאלה, מה המשמעות של המבנה המיוחד הזה שאנחנו רואים אותו כאן במציאות וכאן בצורה מאוד סכמטית? מה קורה? למה אוסטרלופיתקוס בויזיאי, הגדול והמפותח מכולם, למה אצלו קשת השינה, עצמות הלחיים משנות את הצורה, לצורה כל כך רדיקלית שונה? ובכן, מה שקורה כאן, וכבר רמזתי על כך, עצם הלחיים התקדמה כל כך קדימה שהיא בעצם מפסידה את ההתעלות, היא לא יכולה יותר ליהנות מתמיכה של האלמנטים הצדדיים של המצח. ואז יש צורך, ואנחנו נראה שזה חוזר על עצמו בעוד קבוצות אחרות של בעלי חיים, יש צורך להפוך את עצם הלחיים, להפוך אותה למבנה שתומך בעצמו. הוא לא צריך להיות תלוי בשום דבר, הוא בעצם תומך בעצמו. והתמיכה הזאת היא תמיכה שנוצרת מעצם המבנה דמוי המצחייה. כי רק אז בעצם אפשר להפעיל כוח של שריר מאוד גדול מבלי שהמבנה הזה יתמוטט. ובכן, לדבר הזה יש משמעות רבה מאוד על הארכיטקטורה הכללית של הפנים. ובאמת, מה שאנחנו רואים אצל אוסטרלופיתקוס בויזיאי, ושוב פעם, אני לא רוצה להטריד אתכם במונחים יותר מדי טכניים ויותר מדי מפורטים, אבל האמינו לי, מה שקורה מבחינה ארכיטקטונית זה מהפכה, זה נטישה של כל הדברים המאוד מאוד קונבנציונליים שהכרנו אצל קופים ואצל הרבה מאוד יצורים אחרים, כולל האדם, כולל אוסטרלופיתקוס אפרנסיס וכל השאר. כי אנחנו רואים כאן דבר כזה, אנחנו רואים את הצורך בהפיכת אזור הלחיים למבנה דמוי מצחייה. אבל ברגע הזה, ברגע שיש לנו כזה דבר ויש לנו שריר מסיבי שמושך או תלוי עליו ומושך ומפעיל עליו לחץ גדול, אנחנו רואים שיש לו נטייה מעצם הלחץ הזה, למבנה המיוחד הזה יש נטייה בעצם להיפתח ובמרכאות לקרוע את הפנים כאילו לשניים. אתם יכולים לראות את כל אותם אזורים, גם פה וגם פה, שמבנה כזה משפיע עליהם לרעה. ובכן, לרעה בביולוגיה, מהר מאוד הוא צריך לשפר את זה, ולכן מה שאנחנו רואים כאן, והדברים כמובן קורים ביחד, הכל קורה ביחד, אנחנו רואים את המבנה הזה, שהוא המבנה הרגיל והמאוד מאוד מקובל בעולם החי, הופך להיות אלכסוני, מעין שני מיתרים שמחזיקים את
המבנים האלה, דמויי המצחייה, להיפרד מקו האמצע. ולכן יש לנו את המראה העצוב של אוסטרלופיתקוס בויזיאי, בגלל כל ההתארגנות הזאת. וכשאני מדבר על מהפך, שימו לב, זה מה שבעצם מסגרת הפנים הבסיסית שלנו, שדומה גם לצ'ימפנזי ודומה להרבה מאוד יצורים אחרים, זאת מסגרת הפנים הבסיסית שלנו. ואצל אוסטרלופיתקוס בויזיאי, לפחות אנחנו מציעים דבר שעבר באמת מהפכה מיוחדת במינה, כאשר הרבה מאוד מהמתח והמשיכה של שרירי הלעיסה בעצם אגון כאן על החלק המרכזי של המצח, או של מה שאנחנו קוראים לו מצח, זה הדבר הזה. מבחינת יתד תקועה מאוד ומסיבית מאוד, שבעצם מחזיקה את הפנים להיקרה, כמובן במובן מטאפורי. אנחנו צריכים גם להכיר קצת את השיניים, כי אולי בשיניים, ראשית כל אנחנו יודעים, כעובדה, אנחנו יודעים שהשיניים של אוסטרלופיתקוס בויזיאי ושכל אבותיו שהוליכו עד אליו, השיניים הפכו להיות מאוד מאוד מיוחדות, לא רק בגודל אלא גם בפרופורציות של מערכת השיניים כולה, הפרופורציות של קשת השיניים כולה. אם אנחנו ניקח את קשת השיניים שלנו, קשת שיניים שאין בה מיוחד, באמת אין בה מיוחד, אנחנו נראה קשת שיניים שכל קטע ממנה מיועד לפונקציה מסוימת. יש לנו את החותכות כמובן שמיועדות לחתוך. לאחר מכן יש לנו את הניבים, אצלנו הם צנועים מאוד, אבל הניבים באופן כללי, התפקיד ההיסטורי שלהם זה באמת להינעץ ולתפוס את הטרף. לאחר מכן יש לנו את שתי השיניים האלה שאני מבקש שתשימו לב עליהם, שתי השיניים האלה שאנחנו קוראים להם השיניים הפרמולריות, כלומר הפרה-תוכנות, כל אלה תוכנות ואלה השיניים שלפניהן. בעברית גם קוראים להם המלטעות. אלה שיניים שמיועדות, פונקציונלית, מיועדות לא ללעוס אלא לאחוז. וכמובן לאחר מכן יש לנו את שלושת השיניים התוכנות, או שיניים שבמינוח האנטומי אנחנו קוראים להם מולרים, השיניים המולריות. ובכן, הדבר הזה, החלוקה הזאת לאורך קשת השיניים, היא קלאסית בהרבה מאוד יצורים. יש יצורים שכמובן בהתאם לדרישות הקיום שלהם משנים את הפרופורציות, משנים את מספר השיניים, משנים את גודלם של השיניים. כל הדברים האלה קורים ביצורים מאוד מיומנים. ובכן, אני רוצה להכיר לכם את השיניים של אוסטרלופיתקוס בויזיאי, או בכלל של כל האוסטרלופיתקים המגושמים. אנחנו רואים כאן דבר מאוד מאוד מופלא. אנחנו רואים ששתי השיניים האלה שקראנו להם השיניים הפרמולריות, הן מסופחות מבחינה פונקציונלית לטור השיניים התוכנות. הן עוברות תהליך, ואני מצטער על המינוח הטכני הזה, הן עוברות תהליך שאנחנו קוראים לו מולריזציה של הפרמולרים. אני לא יכול לתרגם את זה לעברית, אבל הפיכתם של הפרמולרים לשיניים תוכנות. הצורך בתחינת מזון הוא כל כך גדול אצל אוסטרלופיתקוס בויזיאי, שלא רק שהשיניים גדלו לממדים עצומים, אלא שהוא גייס שיניים שמסורתית שייכות לקומפלקס אחר, גייס אותם לטובת השיניים התוכנות. ואז אנחנו רואים איזו דיספרופורציה מיד שמפרה את האיזון היפה הזה שראינו אצל קשת השיניים שלנו. אנחנו רואים איזו דיספרופורציה בין השיניים הקדמיות, הקטנטנות, לבין השיניים החשובות לאוסטרלופיתקוס בויזיאי. השיניים האלה הם השיניים התוכנות. ולשיניים התוכנות האלה אנחנו מצרפים, לא אנחנו, הוא צירף את
שיניים שמסורתית יעודם אחר, אבל הוא צירף אותם, שינה אותם למשהו אחר, לשיניים תוכנות. ובכן, הוא הפך באמת למכונת לעיסה פנטסטית. ואנחנו יכולים לראות את הדבר הזה לא רק בדיספרופורציה הזאת, אלא אפשר אפילו לראות, וזה חוזר על עצמו שוב ושוב, מאחר וזה קומפלקס גנטי אחד וזה קומפלקס גנטי אחר, אנחנו רואים בפרט אחד, אנחנו רואים כאילו יש כאן איזו מלחמה בין המיותרות האלה לבין אלה שחשובות, ואלה נדחקות, הופכות להיות יותר ויותר קטנות, נדחקות ומתעוותות בצורה שלהן, מתעוותות בדרך שבה הן נטועות בתוך העצם. כלומר, יש לנו כאן כאילו הדגשה על אלה הן החשובות לנו, ואלה אפשר איכשהו להיפטר מהן. הן באמת קטנות מאוד ודחוקות, בצורה פתטית אפשר להגיד, דחוקות כאילו החוצה. ורק לתת לכם דוגמה, זאת שן פרמולרית, כלומר אחת מהמלטעות של אוסטרלופיתקוס בויזה, זו של האדם המודרני. שימו לב, כאן מדובר, זו יותר גדולה כמעט, השן הפרמולרית יותר גדולה אפילו מהתוכנות שלנו. והדוגמאות האלה חוזרות על עצמן שוב ושוב, אני לא יודע אם יש לנו פוקוס שם. אנחנו יכולים לראות שיניים עצומות, שימו לב, כל אחת מהשיניים התוכנות של אוסטרלופיתקוס בויזיאי, מבחינת השטח הוא כמעט פי ארבע מכל אחת מהשיניים התוכנות שלנו. אנחנו יכולים לראות כאן יפה מאוד את השן הפרמולרית והפרמולרית הזאת, שהיא באמת אדירת ממדים. ושוב פעם, אפילו הלסת הזאת היא לחוצה בצורה מלאכותית, בלחץ השכבות הגיאולוגיות, אבל אפשר לראות יפה מאוד את השיניים התוכנות, כולל הפרמולריות, וכאן דחוקות להם השיניים הלא חשובות מבחינה פונקציונלית אצל אוסטרלופיתקוס רובוסטוס במקרה הזה. ובכן, ועוד דוגמה אחת קטנה, אתם יכולים לראות, אפילו שבר קטן, אפשר לראות יפה מאוד את השיניים הפרמולריות, שמאוד מזכירות, גם מבחינת גודלם, גם מבחינה טופוגרפית, הן הופכות להיות כאילו שולחן שטוח שמיועד לגריסה ולתחינה. בניגוד לשיניים שלנו, השיניים הפרמולריות, שיש להן שתי גבשושיות קטנות. פה אנחנו רואים פשוט משטחים שטוחים לגמרי. וכאן כנראה טמון ההסבר, בעצם השיניים האלה ובמהפך הגדול שהלסת הזאת עברה, כנראה טמון גם ההסבר ללמה אנחנו מוצאים את הפילרים האנטריוריים. למה אנחנו מוצאים את הפילרים האנטריוריים? תן רק להזכירכם, אלו הפילרים האנטריוריים, זה וזה, ובכל המינים, חוץ מאשר אוסטרלופיתקוס בויזיאי, מפתיע, אבל מיד נעמוד על זה. ובכן, יכול להיות שהמבנים האלה, זה יותר מאשר יכול להיות, המבנים האלה הם בסך הכל תגובה לעצם הנוכחות של שיניים שהפכו את יעודם. משיניים שרק אוחזות, הם הפכו להיות לשיניים תוכנות, וברגע שמיקומם הוא כל כך קדמי בקשת השיניים, צריכה מבחינת הארכיטקטורה, צריך להיות משהו שיתמוך בהם. אחרת הלסת הזאת בעצם תתמוטט. ואלו בעצם הפילרים האנטריוריים. וכבר הדגשתי שוב ושוב בהרצאותיי הקודמות, הפילרים האלה הם לא לקישוט. אנחנו היום באמצעות CT ובאמצעות הדרך שבה הגולגלות האלה נשברות, אנחנו יודעים שהמבנים האלה הם מבנים סולידיים, מבנים שחשובים מבחינה ארכיטקטונית. אני תמיד לתלמידיי נוהג להסביר את העניין הזה קצת יותר. אני מסביר או מזכיר להם את אותה חוויה שוודאי כל אחד מאיתנו חווה,
אם אנחנו נתקלים באיזה פיסטוק חלבי עקשן ומנסים לפצח אותו באמצעות השיניים הקדמיות, אנחנו כולנו חווים איזו תחושה של אי-נוחות. האי-נוחות הזאת נובעת מעצם העובדה שבחלק הקדמי של קשת השיניים שלנו אנחנו לא מיועדים להפעיל לחץ כבד. ובאופן אוטומטי, בלי שאנחנו שמים לב לזה, אנחנו לוקחים את הפיסטוק חלבי הזה ומיד דוחקים אותו לאן? לאזור שמיועד מבחינת ארכיטקטורת הגולגולת, מיועד באמת לספוג את הלחצים. שם אנחנו מרגישים יותר נוח עם הלחץ שמופעל על אותו אגוז עקשן. אוסטרלופיתקוס בויזיאי וכל קודמיו, הם היו צריכים להיפטר במרכאות מאותה תחושה, זה היה יותר אקוטי מאשר סתם תחושה, באמצעות אותם מבנים שמסתרעים מהחלק הקדמי של קשת השיניים עד המצח, והם בעצם העמודות שתומכות בחלק הקדמי של קשת השיניים מכדי להתמוטט. הזכרתי את זה כבר בעבר, אבל אני אזכיר את זה שוב. אנחנו מדברים על ספסימנים שהחשיבות שלהם בטלה, בגלל שהם פשוט לחוצים לגמרי ואי אפשר לבצע עליהם מדידה אחת. אבל בספסימנים האלה אפשר לראות יפה, למרות הלחץ האדיר שבעצם שיתח אותם כמעט לממדים של חביתה, אפשר לראות יפה מאוד כיצד העמודות האלה עדיין, יחסית לכל שאר הפנים, עדיין קשיחות למדי, עדות למשמעות הפונקציונלית שלהם. לפני כמה שנים היה לנו תלמיד דוקטורט שהיה מצוי גם במאובנים והיה מצוי גם במחשבים, וביקשתי ממנו, הוא הגיע ממשרד הביטחון, מהתעשייה הצבאית, ופשוט לנצל את המחשבים שיש להם ואת התוכנות שהיו להם אז, זה באמת כמה וכמה שנים, התוכנות ממש נראות פרימיטיביות היום, אבל ביקשתי ממנו לעבודת הדוקטורט שלו לקחת גולגולת, לסרוק אותה ב-CT, ולהכניס אותה בתור אלמנטים, להכניס אותה לתוך המחשב. וכאשר הגולגולת הזאת נמצאת במחשב, אפשר לחלק אותה לאלמנטים, בטכניקה שנקראת אלמנטים סופיים. האלמנטים האלה, דרך תוכנה מסוימת, מתעוותים בהתאם לכוח שאתה מפעיל על הגולגולת, כמובן הכוח הוא וירטואלי בלבד, אבל מאוד היה חשוב לי בזמנו לברר האם באמת אפשר בכלל לנסות את התפקיד, לנסות ולהבין את התפקיד של הפילרים האנטריוריים. ובאמצעות התוכנה הזאת, שבאמת נראית היום, הרזולוציה היא לאין ארוך יותר טובה, האלמנטים כאן הם ממש מתקופת האבן כמעט, אבל עדיין אפשר לראות יפה מאוד שכאשר אנחנו מפעילים לחץ על האזור של הפרמולר, שימו לב מה שקורה, כל החלק הזה משנה צבע, עדות ללחץ, ולא חשוב כעת מה בדיוק טיבו של הלחץ הזה, אבל לחץ משני צידי פתח האף, אם אנחנו מפעילים בצד אחד או מפעילים בצד השני. שימו לב, אפשר לראות יפה, וזה כמובן מיקומם של הפילרים האנטריוריים. זה מיקומם של הפילרים האנטריוריים. אנחנו, אין לנו את הפילרים האנטריוריים, מהסיבה הפשוטה שאנחנו לא מפעילים את הלחץ על החלק הקדמי. אבל ברגע שהדבר מתאפשר במחשב, אנחנו רואים בסימולציה, אנחנו יכולים לראות את מיקומם ואת משמעותם הפונקציונלית של הפילרים האנטריוריים. מעין אישוש לכל מה שדיברתי עליו עד עכשיו, ואישוש
גם לאינטרפטציה הטפונומית של הדרך שבה הגולגלות נשברות. ובכן, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים כאן דבר מאוד מאוד יפה. אנחנו רואים כאן יצור מאוד סכמטי של מערכת הלעיסה שלו, השריר הזה אחוז בפנים הפריפריות. הוא לא משתמש בשיניים הקדמיות להפעיל לחץ אוקלוזלי גדול, ולכן אין צורך לתמוך בחלק הקדמי של קשת השיניים שלו. וזה באמת מה שקורה אצלנו, זה מה שקורה אצל, במקרה הזה אצל אוסטרלופיתקוס אפרנסיס. הוא בעצם את הפיסטשיו שהוא מאך, הוא מאך באמצעות השיניים האחוריות, אנחנו רואים את זה יפה פה. לעומת זאת, אנחנו רואים אצל אוסטרלופיתקוס אפריקנוס, אנחנו רואים לא רק בשיניים האחוריות הוא משתמש, אלא גם בשיניים הקדמיות, ולפיכך מה שאנחנו צריכים זה באמת תמיכה בחלק הקדמי. אוסטרלופיתקוס רובוסטוס, אנחנו עדיין רואים את הדבר הזה, אם כי הצורך, באופן פרדוקסלי, הצורך לתמוך בחלק הקדמי של קשת השיניים הולך ופוחת. ולמה? כי הפנים היותר פריפריות מתקדמות יותר קדימה, קשת השיניים נדחקת יותר אחורה, ושני הדברים האלה מביאים לכך שהפנים הפריפריות עוזרות לתמוך בחלק הקדמי של הפנים, בחלק הקדמי של קשת השיניים. וכאשר אנחנו מגיעים לשיא השיאים, אוסטרלופיתקוס בויזיאי, אנחנו רואים שהפנים הפריפריות התקדמו כל כך קדימה, שגם אם היו לו פילרים, הם טופוגרפית הם נעלמו, בגלל שהפנים הפריפריות כאילו מחליפים אותם, כאילו מסתירים אותם. אם הם נמצאים, הם נמצאים בתוך, מתחת לפני השטח. הם לא נמצאים כמבנים על פני השטח עצמו. וכאן נשאלת השאלה, אולי האחרונה להישאל, בנוגע לאוסטרלופיתקים המגושמים. למה יש לנו, בעיקר אצל אוסטרלופיתקוס רובוסטוס ואצל אוסטרלופיתקוס בויזיאי, למה נוצר המרזב הגדול הזה? למה יש לנו את השקיעה בין הפילרים, את השקיעה הזאת, אל תוך חלל האף? וגם פה כנראה שהסיבה תמונה באותה קונסטלציה. הנה יש לנו כאן את הצורה המאוד סכמטית של אוסטרלופיתקוס אפריקנוס, המשולש הזה. הנה יש לנו את הפילרים האלה ואת השטח שמתחת לפתח האף. מה קורה כאשר קשת השיניים בעצם נסוגה אחורה, בזמן שבחלק העליון התמיכה היא במצח, היא לא משתנה? פה אנחנו רואים נסיגה אחורה, ואז נוצר לנו את ה-discrepancy, את השוני הטופוגרפי הזה שאנחנו קוראים לו בעצם המרזב. לכן כל הדברים האלה, באותו תרגיל של reversed engineering, כל הדברים האלה באמת נופלים כולם לאותה נקודה. יש לנו כאן יצורים שכל טופוגרפיית פניהם מעידה על כך שקשת השיניים שלהם נדחקה בצורה מקסימלית אחורה, וכל הפנים הפריפריות עם השרירים שכמובן נאחזים בהם נדחפים יותר ויותר קדימה. והקומבינציה הזאת היא עושה אותם באמת לנאטקרקרס, לנאטקרקרס מאוד מאוד יעילים. וכמובן השאלה, בהרצאות פחות פורמליות, או בקרב הסטודנטים הצעירים יותר, יש כמובן מי שיקפוץ ויאשים אותי במה שנקרא למרקיזם. למרקיזם. ובכן, מה בדיוק המשמעות? אני עלול להיחשד כלמרקיסט. כי כאשר אני מדבר שלוסי הרחיבה את האגן, וכאשר אני מדבר שאוסטרלופיתקוס בויזיאי קידם את עצמות הלחיים, עלול להתקבל הרושם
שכאילו הם עושים את הדבר בכוונה, כאילו שבצורה מודעת הם עושים את הדבר הזה. אני מראש מבקש סליחה מכל הביולוגים שנמצאים פה בשביל להסביר את ההבדל בין למרק ובין דרווין. ובכן, כשאני מדבר על אוסטרלופיתקוס בויזיאי שמקדם בצורה וולונטרית במרכאות את עצמות הלחיים, אני כמובן עושה קפיצת דרך. אני לא מאמין שהוא היה מודע לדבר הזה. מי זה היה למרק? לאלה שעוד לא יודעים, דרך אגב, שמו, אני הבאתי את הספרון הזה, שמו צרפתי שחי לפני דרווין. בעצם הוא מת 30 שנה לפני מוצא המינים של דרווין. שמו המלא הוא לא פחות ולא יותר מאשר ז'אן בפטיסט פייר אנטואן דה מונט דה למרק. בשביל זה הבאתי את הספרון הזה, כי אני לא זוכר את שמו המלא. הוא ידוע בקיצור שמו זה למרק. ולמרק זה שחי לפני דרווין, הוא היה בעצם הראשון שהציע אבולוציה. הוא טעה טעות גדולה מאוד במנגנון שעומד מאחורי האבולוציה, אבל הוא היה הראשון שהציע אבולוציה. הוא טען שהתפתחות עולם החי, וכבר מדבר על התפתחות עולם החי, התפתחות עולם החי והשינויים וההסתגלות של עולם החי לכל מיני נישות אקולוגיות נובעת בעצם מרצון אינהרנטי של יצור מסוים להתאים עצמו לסביבה מסוימת. ואם הוא יקפיד במשך הדורות, אם הוא יקפיד ויעשה את זה שוב ושוב ושוב, לאט לאט זה ייכנס, הוא לא ידע על גנים אז, אבל לאט לאט זה ייכנס לתוך הגנים שלו. אנחנו היהודים, רובנו כאן, כמובן צריכים להתנגד אינטואיטיבית לעניין הזה, כי אצלנו עושים את ברית המילה כבר 3,000 שנה, ועדיין צריך להמשיך לעשות אותה. Okay? וידידי דן גראואר, שנתן כאן את סדרת הרצאות מופלאה, הסביר את העניין הזה בדיוק. הוא אומר, גם אם הוא, או שאני, נאמר, נתרגל את עצמנו במכונות כושר ונהפוך להיות שוורצנגר, בסופו של דבר אנחנו יכולים להוליד ילד שנראה כמו וודי אלן. זו הדוגמה שלו. הוא נראה משהו באמצע. הדוגמה הפשוטה ביותר, זה אותה אמא ברווזה עם תריסר גוזליה ששטה לה בנחל. על פי העיקרון הלמרקיסטי, למה הברווזים שטים כל כך יפה, חותרים כל כך יפה? בגלל שהם מאוד משתדלים ורוצים לעשות את זה ולעשות את זה טוב, ועושים את זה דור אחרי דור, ולאט לאט בעקבות אותו רצון אינהרנטי יחל להתפתח אצלם קרום בין האצבעות. ולא בכדי כשדרווין התייחס אל למרק, הוא באחד המכתבים שלו שקראתי, הוא כותב: ישמרני אלוהים משטויותיו של למרק. זה לא אומר שדרווין האמין באלוהים, דרך אגב. ובכן, העיקרון, המהפכה הגדולה של דרווין, הייתה להבין שבעצם האמא ברווזה הזאת עם תריסר גוזליה שטה לה בנחל ומתנפל עליהם זאב, או נאמר כלב נהר, הוא יתפוס כמובן את האיטי ביותר מבין כל גוזליה. זה שבמקרה הקרום שבין האצבעות שלו הוא הקטן ביותר, ואותו הוא יתפוס ואותו הוא אלימינט, מה שנקרא, אותו הוא יוריד ממאגר הגנים. ואם התהליך הזה חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב, כמובן שמי שמצליח בכל זאת לשרוד ולברוח, לא בתהליך מיסטי או באיזה מין רצון אינהרנטי לא ברור, אלא בתהליך של ברירה טבעית,
מי שישרוד זה אלה שבמקרה אור, האור שבין האצבעות אצלם הוא יותר ויותר גדול. וכל דור הדבר הזה הולך ומשתפר. כן, זו באמת ההבדל המהותי ביותר בין התיאוריה הלמרקיסטית לבין התיאוריה הדרוויניסטית. וכשאנחנו מדברים על, כמובן על אוסטרלופיתקוס בויזיאי שקידם את עצמות הלחיים, אנחנו פשוט משתמשים במטבע לשון. אנחנו פשוט מדלגים על כל ההסבר הדרוויניסטי, כמובן שאותו אנחנו מקבלים. וצריך לזכור, תמיד מביאים דוגמאות, במערות אפלות אנחנו מוצאים שם, דגים או סרטנים שהם עיוורים, אין להם צורך בעיניים. למרק כמובן יטען, אין להם צורך בעיניים, הם לא תרגלו את העיניים מספיק, לכן העיניים הלכו ונעלמו. דרווין כמובן יגיד, לא, להחזיק או לקיים איבר חשוב כל כך כמו עין גדולה, איבר שמצריך כל כך הרבה אנרגיה, לקיים אותו מבלי שיש בזה צורך, יש בזה חסרון ליצור שעדיין מקיים את האיבר הזה. ולכן אחד שנולד במקרה עיוור, זה לא קורה בבת אחת, אבל אחד שנולד במקרה עיוור, במסגרת הקונטקסט של המערה האפלה, יש לו יתרון, והוא זה ששורד. ובכן, דרווין עצמו לא היה זה שהסב את תשומת ליבנו לכך שעולם החי משתנה. אפילו סבא של דרווין, דרך אגב, דיבר על זה, ולמרק דיבר על זה, והרבה אנשים אחרים דיברו על זה. דרווין סיפק לנו את המנגנון, זה לא נושא השיעור שלנו, אבל דרווין סיפק לנו את המנגנון שמסביר את השינוי הזה. והוא זה שזכה בקופה כולה, כי בקרב הקהל כולו, בקרב קהל המשכילים לפחות, דרווין קיבל את הקרדיט לתיאוריה על שתי פניה, גם העובדה שעולם החי הולך ומשתנה, וגם על המכניזם, על המנוע שעומד מאחורי זה. אני אבקש סליחה, אבל אנחנו נדבר בדיוק על הנקודה הזאת בשיעור האחרון. כי השאלה בעצם שאתה שואל אותי, האם האדם המודרני ממשיך באבולוציה? אוקיי? ואנחנו נדבר על זה. אוקיי? אני פשוט רוצה להישאר ברצף המחשבה שלי כאן. אנחנו נדבר על זה. והדוגמאות הן משכנעות, האמן לי. מה? משכנעות שגם האישה שיולדת את הילדים עוברת סלקציה מסוימת במשהו, אוקיי? והגבר שנמצא איתה. ובכן, מה שאני רוצה כאן לקראת סיום, אני רוצה כאן לדבר על תופעה יפה, מוכרת לעייפה בביולוגיה. אנחנו קוראים לתופעה הזאת, אנחנו קוראים פרלליזם. פרלליזם זה תכונה, סליחה, זו תופעה שבה תכונה מסוימת מאומצת באופן עצמאי על ידי יצורים שונים. לא, התכונה הזאת היא לא תוצר של ירושה, זה לא תוצר של גניאולוגיה, זה לא תוצר של ירושה מאב קדום שהייתה לו את התכונה הזאת, אלא שבאופן עצמאי התכונה הזאת מתפתחת. והדבר הזה נובע בעיקר משום שיש יותר יצורים שמנסים להתמודד עם הסביבה שלהם מאשר פתרונות טכניים לספק אותם. אני אולי אנסח את זה קצת יותר ברור. יש הרבה פחות פתרונות טכניים מאשר יצורים שנאלצים להשתמש בהם. וזאת הסיבה שאנחנו מוצאים באופן עצמאי לגמרי פתרונות זהים ביצורים שאינם קרובים בכלל.
אני תמיד נזכר כשאני מדבר על, אני מדבר על זה, אני נזכר תמיד בבית ספר, אני חושב שזה היה בבית ספר יסודי, המורה למתמטיקה שלנו הפתיע את כולנו בשאלה כיצד, בבקשה? אוקיי. בשאלה כיצד אפשר להוכיח מתמטית שיש לפחות שני בני אדם בעולם עם אותו מספר שערות על הראש או על הגוף. ואנחנו עמדנו המומים, אבל ההסבר הוא כמובן פשוט מאוד, כי יש 6 מיליארד אנשים ולאף אחד מהם אין 6 מיליארד שערות על הראש. לכן בהכרח לפחות 2 מהם יש להם את אותו. זה בדיוק אותו עיקרון פה. אני יודע, אנשים המומים ברגע הראשון, בדיוק כמו שאני הייתי המום אז. מה גם שהמורה היה קרח. ובכן, אני אראה לכם רק דוגמה של פרלליזם. אנחנו רואים כאן גולגולת של כלב. לצערנו, זה כלב שנפגע על ידי מכונית. ואנחנו יכולים לראות יפה מאוד שקשת השיניים שלו מחולקת חלוקה מאוד מאוד ספציפית. בחלק הקדמי יש לנו את השיניים המאוד מאוד חדות, בחלק היותר אחורי, דרך אגב, ולא בכדי נמצאות השיניים החדות והגדולות בחלק הקדמי של המנוף, בגלל ששם יש לנו מהירות, לא צריך לחץ, אבל צריך מהירות גדולה. לעומת זאת, בחלק האחורי יש לנו את השיניים התוכנות שהן קרובות מאוד לנקודת המשען של המנוף, כי כאן צריך לחץ. וזה דבר שברור, נובע מסיבות ביומכניות ברורות ומקנות לכלב הזה, לכלב ולטורפים אחרים או להרבה מאוד יצורים אחרים, מקנה להם יתרונות גדולים. ושימו לב מה קורה כאשר אנחנו הולכים לכף זרועו של הסרטן. סרטן. הרי אין שום קשר בין סרטן לבין כלב. אלא ש... וגם מדובר כאן באלמנט אחר בכלל בגוף. אבל תשימו לב, אנחנו רואים בדיוק את אותה תמונה. אנחנו רואים בחלק הקדמי, אפשר לראות יפה מאוד את השיניים החדות, הניבים במרכאות, כמובן שזה לא שיניים. כל הדברים האלה זה בעצם בליטות של, של החומר הזה. זה לא שיניים, זה כמובן לא שיניים. ואנחנו רואים לאחר מכן את המלטעות, ובסוף, קרוב מאוד לנקודת המשען, אנחנו יכולים לראות את מה שקרוי התוכנות האלה. ובכן, זו דוגמה דרמטית מאוד. כמובן שהדמיון הזה, הדמיון בין זה לבין הכלב, לא נובע מאיזה אב קדום משותף שהוריש את התכונות האלה. ואנחנו משתמשים בדבר הזה, משתמשים בעצם התופעה הזאת, אנחנו משתמשים לאישוש של הרבה מאוד מהאינטרפטציות שלנו שאנחנו עושים על מאובנים. מאובנים, כמובן, אנחנו לא יכולים לבחון מה בדיוק הם עשו עם הדברים האלה, אבל דרך פרלליזם, דרך מנגנונים דומים, אנחנו מקבלים לא את ההוכחה, אבל אנחנו מקבלים אישוש לאינטרפטציה שלנו. ובכן, שימו לב, אם אפשר קצת להוריד את האור, אנחנו יכולים לראות יצור שבכלל לא שייך, זה קוף, אבל הוא בכלל לא שייך להומינידים, ואתם יכולים לראות יפה מאוד שגם בו יש לנו את עצמות הלחיים שהופכות להיות דמויי מצחייה. התמונה הבאה. אופ, סליחה. אתם יכולים לראות את הדבר הזה כאן, ומקדימה אפשר לראות יפה מאוד את המצחיות האלה. כאן הדבר נובע מסיבות אחרות, אבל היתרון שניתן לעצם הזאת, בזה שהיא הופכת להיות מבנה דמוי מצחייה, הוא אותו יתרון, והוא נובע מאותן סיבות. הוא נובע מהסיבות שהעצם התקדמה כל כך קדימה, שהמצח כבר לא יכול לתמוך בה.
ובכן, זו דוגמה אחת שכמובן מזכירה לנו את אוסטרלופיתקוס בויזיאי. וכאן אנחנו יכולים לראות את השריר שנאחז באותן מניפות. זה השריר הזה. דוגמה אחרת זה יצור קטנטן שחי, הוא כבר לא חי, כלומר הוא כבר בעצם נכחד לצערנו, לפני, בתקופות היסטוריות הוא נכחד במדגסקר. היצור הזה נקרא הדרופיתקוס, ואנחנו רואים, שוב פעם, זה פרוסימיאן, זה משהו רחוק מאוד מההומינידים, אבל אנחנו רואים בכמה וכמה מסממני גולגלתו מזכיר מאוד את האוסטרלופיתקוס בויזיאי. בעיקרון, אנחנו רואים את הפנים המאוד מאוד שטוחות שלו בהשוואה לקרוביו הפחות מיומנים. אנחנו יכולים לראות גם את עצמות הלחיים גדולות ומסיביות ומקודמות קדימה. שימו לב, אפשר לראות את הדבר הזה. וכאשר אנחנו מסתכלים על קשת השיניים שלו, אנחנו יכולים לראות שגם שם היה צורך אקוטי בגיוס הפרמולרים והפיכתם לשיניים תוכנות. גיוס הפרמולרים לטור השיניים התוכנות. ואם נסתכל פה על האינדקסים בין היצור הזה שראינו אותו בשיקופית לבין קרובו שחי היום, אנחנו יכולים לראות הבדלים גדולים מאוד, בדיוק כמו שראינו אצל האוסטרלופיתקים. אנחנו יכולים לראות הבדלים עצומים בשיעור של אינדקס החפיפה. זאת תמונה שכבר ראינו קודם, ואנחנו עלולים לקבל את הרושם שבאמת מה שקורה, האבולוציה באמת מתקדמת לה להפליא לאורך סולם התפתחות, כאשר זה היצור הפרימיטיבי ביותר, זה יותר מתקדם, וכולם סדורים לאורכו של סולם. ובכן, זה נושא חם מאוד בביולוגיה ובפלאונטולוגיה, הנושא של סולם לעומת שיח התפתחות. אין לנו היום ספק שחלק נכבד מאוד מהאבולוציה, כפי שראינו באחת השיקופיות הקודמות, הוא לא לאורכו של ענף בתהליך שאנחנו קוראים לו אנג'נסיס, כלומר התפתחות לאורכו של ענף, מיד נראה דוגמה, אלא בעצם התפתחות של ענף מתוך ענף, מתוך ענף, מתוך ענף, כשנוצר בעצם שיח גדול. ואיך הדברים האלה בעצם מיושמים פה? ובכן, יש לנו את קו אוסטרלופיתקוס אפרנסיס, יש לנו את הקו שמוליך להומו, ועלול היה להתקבל הרושם שאנחנו מדברים על אוסטרלופיתקוס אפריקנוס, שהתפתח לאורך הסולם הזה לאוסטרלופיתקוס רובוסטוס, ובסופו של דבר אוסטרלופיתקוס בויזיאי. אלא שהתאריכים, ודאי שמתם לב שלא הזכרתי תאריכים עד עכשיו, אלא שהתאריכים מלמדים על משהו אחר. מלמדים שאוסטרלופיתקוס, אחרוני אוסטרלופיתקוס אפריקנוס, הם בעצם חיו במקביל לראשוני אוסטרלופיתקוס רובוסטוס, ואחרוני אוסטרלופיתקוס רובוסטוס חיו במקביל לאוסטרלופיתקוס בויזיאי. ובכן, שוב פעם אנחנו חוזרים לאותה מתכונת שדיברתי עליה קודם. שימו לב, אוסטרלופיתקוס אפרנסיס, האב הקדום, מתפתח לאוסטרלופיתקוס אפריקנוס, ממנו אוסטרלופיתקוס רובוסטוס, ממנו אוסטרלופיתקוס בויזיאי. ולמרות שכל אחד מהם זה אידיאלי מבחינת האנטומיה שלו להיות אביב מולידו של זה וזה אביב מולידו של זה, הם עדיין יכולים לחיות כולם באותה נקודת זמן, כפי שקרה עד לפני לא הרבה זמן. נאמר שסבתא שלי חיה במקביל אליי, למרות שהיא אמי שהולידה אותי, אוקיי?
וכך אנחנו רואים את זה גם אצל המינים עצמם. ומה שאנחנו רואים כאן זה אותו דגם שאיתו התחלנו בעצם, הדגם הלא סימטרי, הדגם שבאמת מסביר כיצד שני יצורים שאחד יכול לשמש אביו מולידו של השני יכולים עדיין לחיות באותו זמן בעמקי הרצפים הגיאולוגיים. אני רוצה רגע, ונדלג על הדבר הזה, אני רוצה רגע לחזור לתמונה הזאת, ואנחנו מיד מסיימים. אני רוצה לחזור לתמונה הזאת שהראיתי אותה בפעם הקודמת. יש לנו את קו התפתחותו של בויזיאי במקביל לקו התפתחותו של האדם המודרני. שני היצורים האלה הם התוצר הסופי של שני קווי ההתפתחות. אבל כפי שהתחלנו בהרצאה באחת השיקופיות הראשונות, כבר אפשר היה לחשוד במסגרת החפירות והממצאים שנמצאו באולדובי גורג' בטנזניה, אותה שן קטנה כבר רמזה על כך שמדובר על שני קווים שהתפתחו במקביל. ורק לאחרונה, זה לא לאחרונה, אבל כבר 20 שנה, אנחנו מודעים מאוד ליצורים שבאמת כבר מזכירים אותנו, נושא שיחות יותר מאוחרות בקורס הזה, הומו ארקטוס, שנמצאו באותן שכבות ובאותו מקום יחד עם אוסטרלופיתקוס בויזיאי. כלומר, יש לנו את העדות הפיזית באותה שכבה של נציגים של שני קווי ההתפתחות האלה. תודה רבה.